קיבלתי הרבה מאוד בקשות לייצר מדריך בעברית שיעזור למתחילים שביניכם לעשות המעבר מפיירוולים כדוגמת צ'קפוינט, פאלו אלטו ואחרים לכיוון פורטיגייט. אז הנה לכם מדריך ראשון בעברית עם כל מה שנדרש כדי להרים את המכונה המופלאה הזו ולהתחיל לעבוד בארגון עם חוקים ופרופילים. כמובן שהמדריך הזה לא יכיל את כל הידע הנדרש, אני גם אחלק אותו למספר חלקים, ואז בוא נתחיל. אוקיי, אז אנחנו נעבוד על מכונה וירטואלית, אנחנו נוריד אימג' לסביבת VMware, ונתחיל להגדיר לאט לאט. הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לאתר הסאפורט של פורטינט, support.fortinet.com, תבצעו לוגין, לא נדרשים קרדנשלס מיוחדים לבד מהאימייל שלכם וכל סיסמה שתבחרו בה. לאחר מכן כשתיכנסו תיגשו לסאפורט VM Images, וב-VM Images פשוט תבחרו את הסביבה שאתם רוצים להתנסות עליה. אתם יכולים גם להוריד את ה-Forti Analyzer, ייתכן מאוד שגם ניגע בו בהמשך, את ה-Forti Manager, את ה-Forti Web ופלטפורמות אחרות של החברה הזאת, של פורטינט, ואת הסביבה הווירטואלית. עכשיו, אם אתם עובדים על VMware, אז תבחרו VMware ESXi. לאחר מכן, יש לכם אפשרות להוריד את הגרסאות האחרונות, אתם יכולים להוריד גרסה מעודכנת לגרסה קודמת שהורדתם, או לחלופין, להוריד דיפלוי חדש, נוריד כרגע את גרסה 7.0.2. עכשיו, בו ברגע שאתם מורידים את הגרסה הווירטואלית, אתם למעשה מקבלים 14 יום trial שבו אתם יכולים בעצם להתנסות, אבל אתם מאוד מאוד מוגבלים. אז אם אתם עובדים מול מפיצים של פורטינט בישראל, פשוט תרימו טלפון לאיש מחירות שמטפל בכם ותבקשו גרסה לחודשיים מלאה. אני מבטיח לכם שיענו בחיוב. הדבר הבא הוא כמובן להתקין את המכונה שהורדתם למכונה הווירטואלית. Import, תבחרו את הקובץ שהורדתם, זה בדרך כלל קובץ OVF, וברגע שהמכונה מותקנת, אני אראה לכם מה לעשות, פשוט תיכנסו ותיכנסו עם הלוגין אדמין, ולאחר מכן סיסמה, הוא ידרוש מכן להזין סיסמה חדשה. אני כבר הזנתי סיסמה, אבל בפעם הראשונה תצטרכו להזין סיסמה. בדרך כלל, או יותר נכון לפני מספר שנים בגרסאות קודמות, לא היית נדרש גם להזין סיסמה, פשוט אדמין בלי סיסמה. ברגע שנכנסנו לסביבת הקומנד ליין, אנחנו נגדיר את הפקודה הבאה, Config System Interface, כך אנחנו בעצם מגדירים ממשקים. אנחנו נגדיר את הממשק הראשון של המכונה, Edit Port 1, וכאן אנחנו כבר נוכל להגדיר כתובת IP, בין אם היא תתקבל באמצעות ה-DHCP ובין היא, בין אם מדובר בכתובת סטטית. אנחנו נגדיר כתובת סטטית, אז Set Mode Static ו-Set IP. עכשיו המכונה שלי כרגע, אתם יכולים כמובן להגדיר את זה על, לכיוון איזה LAN שאיתו תרצו לנהל את המכונה לאחר מכן. אני כרגע מגדיר את זה באותו סאבנט של ה-WAN שלי רק לטובת ההדגמה, אז זה 10.100.102 ונבחר פה כתובת 88/24. אז כתובת ה-IP שאיתה אני למעשה ייגש לממשק האדמין של הפורטי הוא 10.100.102.88, Enter, והפקודה האחרונה שאנחנו נשתמש בה זה Set Allow Access. Set Allow Access למעשה מאפשר לנו להגדיר באיזה פרוטוקולים נוכל למעשה לבצע מנג'מנט לכיוון הפורטיגייט, עם איזה פרוטוקולים נוכל להתחבר, HTTP, HTTPS ואולי גם SSH או Ping או כל פרוטוקול שתרצו. תכף נראה את הממשק הגרפי וזה יהיה הרבה יותר נהיר. סיימתם את ה-Config System Interface, תלחצו End כדי שזה יקבל תוקף. סיימנו את ההגדרות בקומנד ליין, ובואו נעבור לדפדפה, לממשק הגרפי, ובואו ניגש לממשק האדמין של הפורטיגייט. זכרו, במקרה שלי זה 10.100.102.88, אצלכם בסביבה הפרייבטית
של הבית, זה יכול להיות 192, 168, 1, וכל מספר שבו תחליטו שלמעשה כתובת ה-IP שלכם תהיה. אז אני אעבור שנייה אחת לספארי, זו הכתובת שלי, מזין את ההגדרות, לוגין, ואני למעשה נמצא בסביבת האדמין של הפורטיגייט. עכשיו כפי שאתם רואים, הסביבה שלי כבר מקונפגת למחצה, הגדרתי פה מספר אינטרפייסים, הגדרתי פוליסי, אבל אל תדאגו, נעשה את הכל מחדש. אוקיי, עכשיו דבר ראשון שתזכרו שברגע שאתם מתקינים אפליינס פיזי, פורטיגייט פיזי, אתם מחברים אותו פעם אחת לכיוון ה-WAN שלכם, שזה כיוון הראוטר בארגון, ופעם שנייה אתם יכולים דרך פורט אחד לקנפג אותו ולהגדיר את הממשק מנג'מנט. פורט אחד מגיע בדרך כלל בכתובת 192.168.1.99. תזכרו את זה, אתם נכנסים לכתובת הזו, ואז אתם יכולים בעצם לקנפג את הפורטיגייט שלכם. אנחנו פשוט התקנו מכונה וירטואלית. בואו ניכנס רגע לקומנד ליין, הקומנד ליין נמצא תמיד מצד ימין, לחיצה עליו, Get System Status, אגב בלחיצה על Tab אתם יכולים לעבור בין פקודות שונות, Enter, ואז אתם מקבלים את כל המידע על הפורטיגייט שלכם. איזה מידע? למשל המספר הסריאלי שלו, הגרסה, אני כרגע מריץ פה גרסה 6.4, האם אנחנו עובדים במצב של NAT, פורטיגייט יודע לעבוד במצב של Network Address Translation, שזה המצב הטיפיקלי לכל מכשיר ב-Layer 3, או לחלופין הוא גם יכול לעבוד במצב של טרנספרנט, כלומר הפורטיגייט שלכם יכול בעצם לשמש כסוויץ'. דבר נוסף שאתם יכולים לראות זה את המספר הווידומים. הפורטיגייט שלכם יכול להתחלק למספר אפליינסים וירטואליים שיכולים לשמש קבוצות שונות, חטיבות שונות, לקוחות שונים. אנחנו כרגע עובדים עם וידום אחד בודד. מה עוד? יש פה גרסאות של הדאטאבייסים של ה-IPS, של האנטיווירוס. בוא נראה מה עוד לגבי הלייסנס, אתם רואים שהוא ולד, אבל אם אנחנו נסגור את זה וניכנס רגע לדשבורד סטטוס, אתם תראו שבעצם יש לנו בעצם לייסנס שהאקספיריישן דייט שלו הוא עוד שבועיים, כלומר הורדתם את המכונה, קיבלתם 14 יום לייסנס חינמי, הלייסנס הזה לא מכיל בתוכו תמיכה בפרופילים של האבטחה, ולכן תפנו למפיץ שלכם, יש מספר מפיצים בישראל, תבקשו מהם לייסנס לחודשיים ותבצעו את ההתקנה אותו הדבר. אוקיי, נעבור רגע לנטוורק אינטרפייסס ונסתכל שנייה אחת על האינטרפייסים. זה האינטרפייס שלמעשה אני הגדרתי, זה ה-10.100.102.88, הוא בדרך כלל האינטרפייס של ה-WAN או של המנג'מנט, אז אם תעשו על האינטרפייס הזה אדיט, תוכלו גם לערוך אותו. אז בואו נקרא לו בשם שלו, שזה בעצם ה-WAN, במקרה שלי, הרול שלו, שוב פעם, זה WAN, רגע, סליחה, נכנסתי לאינטרפייס הלא נכון, זה האינטרפייס הרלוונטי, Edit, WAN, יש לכם פה אפשרות להגדיר לו רול, זה יכול להיות Undefined, זה יכול להיות LAN, WAN, או לחלופין DMZ, אנחנו נגדיר אותו כ-WAN, כפי שאתם רואים, כתובת IP, כתובת IP סטטית שאני הגדרתי, אני יכול באותה מידה להגדיר כתובת IP באמצעות DHCP, אני יכול גם להגדיר את זה PPOE, אם אני מתחבר, אני יכול באותה מידה להגדיר גם PPOE. אלו המנג'מנט פרוטוקולס, אני כרגע עובד ב-HTTPS, HTTP ו-SSH, וזה הכל ל-WAN שלנו. בואו נעבור לממשק נוסף, בואו נגדיר ממשק שהוא למעשה יהיה ה-LAN שלנו. אז נבחר לנו ממשק רנדומלי, במקרה הזה פורט 4, כפי שאתם גם יכולים לראות, ברגע שאני אבחר את הפורט, אתם גם תראו את החיווי הגרפי שלו כאן למעלה, Edit, ובואו נגדיר איזה LAN, ובואו נניח שה-LAN הזה ישמש את חטיבת השיווק שלנו, כלומר, הכל יתחבר מהפורטיגייט לכיוון איזה סוויץ', ומהסוויץ' הזה הוא בעצם יהיה יהודי, לטובת חטיבת המרקטינג, אז בואו נקרא לו מרקטינג באליאס, ובואו נגדיר את הרול שלו כלן, ובואו נקצה לו כתובת IP 192.168.6.1/24, זה למעשה יהיה כתובת הגייטווי, כלומר כל הדיווייסים בסאבנט של המרקטינג, בסופו של דבר,
יגיעו לגייטווי הזה, יגיעו לפורט הזה, ומשם הם יעברו לכיוון ה-WAN בדרך החוצה לאינטרנט. נגדיר HTTPS ו-PING כממשקי אדמין, אבל דבר נוסף שנצטרך לעשות זה להגדיר להם DHCP Server, כך שכל תחנת קצה שתתחבר לסאבנט של המרקטינג, תקבל כתובת IP מ-DHCP פנימי מובנה. כמובן שאתם יכולים, אם תרצו, גם להגדיר רילי לכיוון DHCP ארגוני, לטובת העניין, אם תלחסו Advanced, אז תקבלו אפשרות לרילי, כאן אתם יכולים להגדיר את כתובת הרילי, אני מעדיף להשתמש ב-DHCP הפנימי של FortiGate, הוא משמש אותי מצוין. יש כאן הרבה מאוד הגדרות שנעבור עליהן בווידאוים עתידיים, אבל אולי שווה רק להזכיר הגדרה אחת, אנחנו יכולים להוסיף סקופים שונים, כלומר ברגע שבו תחנת הקצה מקבלת את כתובת ה-IP, היא גם תוכל לקבל קישור ללוג סרבר, היא תוכל לקבל קישור ל-NTP סרבר אחר, אפשר להגדיר אופשנים נוספים ב-DHCP סקופ. עוד דבר שתראו באזור של ה-DHCP זה אפשרות למעשה לשייך MAC אדרסים ספציפיים לטובת כתובות IP שהם יקבלו, או לחלופין לחסום אותם מלקבל כתובות IP. זה best practice בעולם של security, אבל שוב פעם אנחנו נתייחס לזה לאחר מכן. Device detection מאפשר לפורטיגייט שלכם לזהות את כל תחנות הקצה שמתחברות לממשק הזה, אז תאפשרו את זה. במקומות אגב שיש בארגון IPS חיצוני, זה יכול להוות בעיה, כי למעשה מה שהפורטיגייט עושה הוא כל הזמן שולח פקטות כדי לזהות את סוגי הדיווייסים שנמצאים למעשה ברשת, אבל תאפשרו את זה, זה חשוב מאוד. ברגע שתאפשרו device detection ותלחצו apply, תוכלו להגיע שוב פעם ל-command line, diag user device list, diag user device list, enter, ותוכלו לראות את כל הדיווייסים שיש לכם ברשת, וגם תוכלו להבין איך פורטיגייט למד וידע שמדובר ב-VMware או שמדובר במכונה אחרת, כדוגמת במקרה הזה מכשיר של אפל. הוא לומד את זה דרך ה-DHCP, הוא לומד את זה דרך ה-ARP, הוא לומד את זה דרך ה-TCP windowing, הוא לומד את זה בדרכים שונות ומשונות. אוקיי, אז יש לנו ככה, יש לנו את ה-Marketing Interface, סאבנט אחר לחלוטין שמכוון לחטיבת מרקטינג, ויש לנו את ה-One Interface. מה הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות? להגדיר Static Route. Network Static Route, Create New, יש לי כבר Static Route מוכן, Edit. בסטטיק ראוט הזה אני למעשה מגדיר את ה-Default Route. מה שאני בעצם אומר, זה שכל פקטה, 0.0.0.0, כל פקטה שמכוונת לכל יד, ואין לה ראוט ספציפי, בראוטינג טייבל של הפורטיגט, שגם אותו תכף נראה, היא תנותב לכיוון ה-One Interface, לכיוון ה-10.100.102.1, זאת כתובת הנתב שלי. אנחנו לא ניכנס כאן להגדרות של Administrative Distance ו-Priority של ה-Static Route, אבל כך אנחנו בעצם מגדירים את ה-Static Route. עכשיו, אם אנחנו שוב פעם ניגש ל-Command Line, get router info routing table all, אני אוכל לראות את טבלת הניתוב. אני יכול גם להגדיר במקום all database, וכאן אני גם מקבל יותר כתובות. אנחנו נדבר על הניתובים השונים בסרטון אחר שאני אכין לכם. אוקיי, אז יש לנו interface, יש לנו static route. הדבר הבא הוא בעצם להגדיר policy שיאפשר ל חבר'ה של המרקטינג לצאת דרך ה-One Interface החוצה לכיוון הרשת. איך עושים את זה? ניגשים ל-Policies and Objects, Firewall Policy. Policy אגב זה וידאו אחר מאוד מאוד ארוך ש... אוקיי, וכאן שוב Create New, אני בעצם עכשיו יוצר חוקה חדשה שמאפשרת לי לצאת מכיוון המרקטינג לכיוון ה-One. אז בואו נרשום מרקטינג
underscore one. ה-incoming interface, על איזה interface אנחנו מדברים, מהו ה-incoming, מהו ה-interface שרוצה לצאת החוצה, ה-marketing interface, ה-outgoing interface, האינטרפייס שדרכו אנחנו יוצאים החוצה, זה ה-one interface. ה-source, אני יכול להגדיר קבוצות, אני יכול לשייך קבוצות מתוך Active Directory, אני לא אעשה את זה כרגע, כרגע נבחר ב-all. כל מי שמתחבר למרקטינג אינטרפייס יוכל לצאת החוצה. ה-destination, שוב פעם, אני יכול להגדיר destination נורא נורא ספציפיים, אני יכול גם להגדיר באמצעות אינטרנט סרוויסס destination שהם מאוד מאוד מוכרים באינטרנט, כדוגמת אמזון, נטפליקס וכהנה, לא נעשה את זה, כרגע מבחינת אדרס כולם יוכלו לצאת לכל מקום. Schedule, שוב, אני לא מגדיר לוחות זמנים ספציפיים ליציאה לאינטרנט, אני יכול לעשות את זה, אם למשל מדובר בעובדי קבלן שמתחברים, אני יכול להגדיר להם וילן יהודי, ולהגדיר להם שעות מאוד מאוד ספציפיות, כרגע אני אשאיר את זה על always. Service, נורא נורא חשוב, צריך להגדיר את הפרוטוקול שאיתו אתם יוצאים, אנחנו כרגע נגדיר all, אבל אם מרבית השימושים היא ב-HTTP ו-HTTPS, אז תגדירו HTTP ו-HTTPS ו-DNS ו-FTP, הכל בהתאם לפרוטוקול שבו אנחנו עושים שימוש, נגדיר all. עכשיו, מה שאתם רואים פה זה לא best security practice, אנחנו בדרך כלל לא מגדירים ב-interface all, אנחנו לא מגדירים בסרוויס all, אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד גרנולריים ולהגדיר בצורה מאוד מדויקת, אבל כרגע לטובת החוק הראשוני שמאפשר לכולם לצאת החוצה, נגדיר את הכל כ-all. ה-action הוא accept, כלומר אני מאפשר להם לצאת החוצה. אם לא הייתי מגדיר חוקים, אז היה בעצם חוק אחד קבוע בטבלת החוקים, שהוא בעצם ה-implicit deny שלא מאפשר לאף אחד לצאת החוצה, אני כרגע מאפשר להם לצאת החוצה. אנחנו נדבר על ה-inspection mode, כרגע נשאיר את זה ב-flow-based, אנחנו נבצע NAT, למה אנחנו מבצעים NAT? כי המרקטינג אינטרפייס הוא בתוך הפרייבט סאבנט שיש לנו, כתובות פרטיות, אנחנו יוצאים החוצה, אנחנו בעצם מקבלים את הכתובת הציבורית, הנתב שלנו יוצא החוצה עם הכתובת הציבורית, והפוך, אז כרגע אנחנו שומרים על NAT, אנחנו גם נראה סיטואציות, שבה אנחנו נגדיר בעצם מה שנקרא virtual IP, שבו אנחנו נבטל את הנאט. כאן אני בעצם יכול להגדיר את כל ה-security profiles, anti-virus, IPS. יש חלק מאוד מאוד מקיף על security profiles, גם עליו אנחנו נדבר בהמשך. כרגע, certificate, אנחנו יכולים גם להגדיר certificate inspection, שהפורטיקט שלנו למעשה יסתכל על certificate של השרת, יבדוק אם התוקף הוא ולידי, יבדוק אם הוא לא שייך לאיזה revocation list, אנחנו יכולים להגדיר Deep Inspection, כלומר ממש לפתוח את ההצפנה ולהסתכל על התחולה, כי הרבה מאוד מהווירוסים מגיעים דרך תווך שהוא מוצפן. כרגע נשאיר את זה ב-Certificate Inspection, נלחץ All, ויש לנו למעשה Policy, יש לנו, אם ניגע שוב פעם ל-Static Route, יש לנו Static Route, וכעת אנחנו מאפשרים למעשה לכל מי שמתחבר למרקטינג אינטרפייס, מקבל כתובת IP מה-DHCP הפנימי, לצאת החוצה לכיוון האינטרנט. אז זה החלק הראשון, אני אשמח אם תעשו סאבסקרייב, אני אשמח מאוד אם תחצו לייק, ואני אמשיך עם הסרטונים האלו. בפעם הבאה אני מקווה לגעת יותר בסקיוריטי פרופיילס ובחוקים טיפ טיפה יותר מתקדמים.